שלום. מועדון הנוער ויצו, קריית הנוער, קריית שמונה, מעמידה סל שירותים מאוד רחב ומגוון לאוכלוסיית היעד שלנו, שזה בעיקר נוער בסיכון, נוער ותיק ונוער עולה. במסגרת הזאת אנחנו נותנים לנערים שלנו סל שירותים שכולל פעילות לימודית, פעילות הפגתית ופעילות הכשרתית. ובמסגרת הזאת אנחנו מעמידים להם לימודים של 8, 9, 10 שנות לימוד, 11 שנות לימוד ותג"ת, שזה תעודת גמר תיכונית, ולטובים ביניהם הולכים למסלול של בגרות, אומנם של 3 יחידות, אבל בהחלט זה הישג גדול מאוד לנערים שמסיימים בגרויות עם 3 יחידות. אשתקד סיימו 20 תלמידים במסלול בגרות, וזה בהחלט הישג מכובד מאוד. ובתחום ההכשרתי אנחנו משתדלים להעמיד להם מסגרות הכשרתיות שיאפשרו להם אחר כך לעבוד בתחומים הרלוונטיים האלה. למשל חוג לטיפוח החן, שבו לומדות הנערות את כל המקצוע הזה, ואחר כך יכולות לפתוח עסק או להצטרף לעסק קיים. תקליטנות, אנחנו מכשירים נערים במסגרת הזאת לתחום של תקליטנות, כשהקורסים האלה נמשכים כ8 חודשים, ובתום 8 חודשים התלמידים הללו מקבלים תעודות גמר שהן מוכרות, ואפשר גם לעבוד איתם בכל מקום בארץ. במקביל אנחנו פתחנו הכשרה מקצועית של טכנאים מחשבים בגן התעשייה של ורטהיימר בתל חי, ובמסגרת הזאת משתתפים כ10 נערים, כאשר המטרה להכשיר אותם כטכנאים מחשבים ושיתגייסו לצה"ל במקצוע הזה כטכנאים מחשבים. מעבר לזה אנחנו מעמידים להם גם סל של פעילות חברתית והפגתית ענפה מאוד, שכוללת בתי ספר שדה, מורשת קרב, טיולים, יציאה לשטח, קייטנות קיץ וכו' וכו'. ואנחנו מאמינים שבאמצעות הסל שירותים האלה אנחנו נוכל לקדם את האוכלוסייה שלנו לדרך המלך, ולהעלות אותם באמת לאפיקים חיוביים ולפעילות יוצרת בחברה. וכמובן שאנחנו רואים בגיוס לצה"ל את הדבר החשוב ביותר, שיתגייסו לצה"ל ויהפכו לאזרחים מועילים וטובים. וכמובן שאנחנו עושים את זה בשיתוף עם ויצו העולמית, עם מנהל המחלקה, עם מר אמנון שהוא המפקח, אמנון איתן, הגברת רותי רובינשטיין, הגברת טובה, וכל הצוות המסור שלהם שמסייעים לנו במהלך כל השנה. וכמובן שההישגים מדברים בעד עצמם, ואין ספק שחלק מההישגים האלה ניתן לזקוף אותם לסיוע המסיבי של ויצו ומחלקת הנוער.